שלום וברכה, היום נלמד הלכה בדיני דברים שיש בהם סכנה. רבותינו פסקו לנו שאדם יושב לאכול בשולחן, יש פעמים רבות כל מיני מזיקים, אני לא בחלילה להבהיל או להפחיד, אבל זה חלק מההלכות שרבותינו הנהיגו, שנצריך לנהוג על פיהם. יש כל מיני מזיקים שיכולים להזיק, דברים שהם תחת השולחן. מה כוונתי? אני יושב לאכול בשולחן, ויש תחת השולחן בקבוק שתייה או מאכל. אמרו רבותינו, יש להיזהר בדבר הזה, לא להניח את זה תחת השולחן. באילו תנאים? תנאי ראשון, כשאני אוכל על השולחן דווקא פת, דווקא לחם. אם אני אוכל מזונות, פיצוחים, פירות, זה לא נקרא סעודה, כך מביאים כמה פוסקים, אין בזה חשש. ועוד דבר, רק בזמן שאני אוכל, אם זה נמצא תחת השולחן, ואנחנו לא אוכלים, אפילו שיש לחם על השולחן, אין מה לחשוש. לכן לכתחילה, יש להיזהר בדבר. קרה וקרה מקרה, אדם שם תחת השולחן בקבוק שתייה, הוא מחביא את הבקבוק שלא יגמרו את זה הילדים, אחרי שיגמרו לאכול, הוא מוציא את הבקבוק מתחת השולחן, ונותן להם לשתות. בדיעבד, לא חוששים, לא צריך לזרוק את המאכל או המשקה. אבל אנחנו לומדים פה איך להתנהג לכתחילה, בשופרה דשופרה, ולכן ראוי מאוד להקפיד שאוכלים שלא יהיה תחת השולחן, לא דברי מאכל ולא דברי משקה, מהחשש הזה של מזיקים שפוגעים, וכמובן, כפי שאמרתי, לא שזה מעכב בדיעבד, גם אם לא עשו בדיעבד, זה בסדר, ובעזרת השם שלא תצא שום תקלה מתחת ידינו. תודה רבה.